אליהו ואלישע, משל מוזיקלי בסגנון חופשי. הכירו את המלך אחאב, מר ביטחון, אדון כלכלה, ארכיטקט של יחסי חוץ שדואג כל העת לחזק את מעמדה של ישראל ומבסס יחסים טובים עם הממלכות השכנות. בתקופתו, ממלכת ישראל משגשגת, בטוחה ומספיק חזקה ומאיימת כדי להיות אהודה. כשהוא לוקח לאישה את איזבל, בת את בעל, מלך הצידונים, ברית דיפלומטית וכלכלית חשובה למדינה, הוא בונה מזבחות לבעל ולעשרה. הרי גם היא צריכה לעבוד את האלוהים שלה. לא? זה אליהו התשבי. הוא רואה את השאננות בישראל, את העובדה שכולם פה עובדים את כולם, מאמינים שהבעל הוא זה שממטיר להם גשם, ומחליט שצריך לקום ולעשות מעשה. הוא, אליהו, נביא האלוהים, יעשה הכל כדי לרדוף את אחאב, את איזבל ואת עובדי האלילים. נמבר הפתיחה שלו הוא בצורת. הוא סוגר את הברז בשם אלוהים. כי אליהו הוא יותר פטיש 5 קילו מסכין מנתחים. הוא יותר שערה מלחישה עדינה על אוזנו של אדם. הוא יותר פצצת אטום מרובי צלפים. הוא עושה המון רוח, המון רעש, המון אש. אלוהים לוקח את תפקיד האמרגן ומתכנן לאליהו מסע הופעות צפוני ומפתיע. וכך בעוד ישראל סובלים מהבצורת ויודעים שרק לאליהו המפתח להורדת הגשמים, אליהו בורח לכמה הופעות פרטיות. בצפון, כדי שיוכל לשרוד ולהתפרנס, אליהו נאלץ לפנות לקהל באופן אישי ולתת הופעה פנים אל פנים. הביקורות משבחות את הפואטיקה ואת השימוש המרשים בבמה ואת הביצוע המרגש. כשהרעב של ממלכת ישראל נהיה כבר מוגזם, אלוהים מחזיר את אליהו לממלכת ישראל, סוגר לו הופעה בהר הכרמל. זו לא הופעה רגילה. אליהו יוצא ראש בראש נגד נביאי הבעל ונותן הופעה שורפת שלא מותירה ברירה אלא להדיח אותם. הביקורות מהללות. יש מי שכותב שהמוזיקה של אליהו והקשר שלו לאלוהים סחפו את הקהל כמו שלא נסחף מעולם. האנרגיה שלהם ממש שברה את הבצורת ופתחה את ארובות השמיים. הקהל של אליהו שומע, אבל מתרשם לזמן קצר. נראה שאף על פי שהמילים חזקות, הפזמונים שלו לא קליטים מספיק. בינינו, כולם רוצים שירים פשוטים. אלוהים חושב שעדיף לשנות סגנון. פחות רוק כבד, פחות אלימות וקנאות. אלוהים מחליט לעבור הלאה, מהאש למים. לתמונה נכנס אלישע, נער צעיר ומאמין שמתרשם עמוקות מאליהו הנביא. אלישע מלווה כמה שנים, לומד את הסגנון, לומד את הטעויות, ומסגל לעצמו דרך משלו. ואחרי שאליהו עולה בסערה השמיימה, אלישע מקבל את הבמה. אלישע הוא יותר להקה מסופרסטאר, יותר הרמוניה מסולו, נותן מקום גם לאחרים. במקום להופיע איפה שהוא רוצה, ברעש ובצלצולים, הוא עונה לקריאות של המעריצים ולכל מי שנזקק לעזרתו. וכשהם פתוחים לשמוע גם את המילים וגם את המוזיקה, הניסים והנפלאות, הוא יכול להשפיע עליהם, להראות להם את האמת, בחיוביות. אלישע מתקבל באהדה רבה יותר, ומזדמנות לו הרבה יותר הזדמנויות לעשות ניסים. אולי מפני שהוא ביקש להיות פי שניים מאליהו. אולי בגלל הקרבה למעריצים, שהופכת אותו לאנושי הרבה יותר. אז האחד, קנאי, סוליסט, שבוער מהר, והשני יותר הוליסטי ורגוע, הרמוני ומחבק. מוזר שאנחנו שומרים מקום בשולחן הסדר דווקא לראשון, לא?